מה עושה ילד כשקר? כתבה ריקי זקן. לאן נוסע ענן כשהרוח נושבת? לאן הוא נוסע? גם הרוח שואלת. סוערת, מעיפה, את כל השאלות שלי איתה. לאן נוסעת השמש כשרוח מגיעה? שורקת בחוץ הרוח, לבדה, שומעים רק אותה. לאן נסעה הציפור כשהרוח הגיעה? נסעה הציפור, נסע הענן, השמש נעלמה ואני נותר כאן. לאן נוסע ילד כשהרוח נושבת? מה עושה ילד כשקר? מחייך ושר. שיר חורף לענן ושיר לשמש, שיר לציפור הנודדת. שר ושואל שאלות חורפיות כמו מתי שוב הקיץ יגיע לפה? מחייך ושר, זה מה שעושה ילד כשקר.